יש לי צלמת. לשים שמן זית? כזה? זה לכם.
אני מבקש את העריכה. מתחנזרת, ביי. מה קרה? יעקב, אנחנו לא רוצים ראיות מפעילות. מה, הוא מצלם אותנו, אוכלים? למה לא? אתם כרגע רק לוקחים אוכל. כרגע אתם רק לוקחים אוכל. תגידו שהבן שלי לא הביא לכם אוכל, אמרת? אפילו מה שמורה שזמירו.
רגע, בואו נחתוך לכולם מוגן, נראה לי שכולם רוצים לאכול אותם.
נכון? אבא, בוא תצלם מכאן. רגע, לא, שרת תוביל, אני אפשר לך. רגע. לא, אני לא יכולה חמש, אין שוקולדים. אבא, תעשה פה תמונה אחת. איפה שקית שלו? אם אני אעשה תמונה, אני אעצור וידאו. איפה שקית שלך? רגע. אתה רוצה את הפרצוף שלו, חימי? מוכנים? בתוך הסט היה מפתח. זה כמו מהקטון? כן. אז יכול להיות שהשתחרר קצת, כי דווקא את זה חזק אז. איפה הכפיות? יש לכם כפיות, תורמית, למה לא שם? איך אני מוכר? די? כן. חתיכה קטנה. צריך לה, יש לכם כפיות?
כפיות, איזה מזלגות. הנה כפיות. כפיות. לא, לא, זה סיבת מספיק, ביי. לא, אני אקח פיץ מרואה, ביי. מה? רואים את זה. שימי לי קצת עם קצת עם זה. לא, טיפה אתה. מי עוד לא קיבל? בואי, בואי, שתי מהם, בואי. מי עוד לא קיבל? אני רוצה להוציא. מה זה? זה סוגיור. וואו, זה גדול. רגע, מי זה? רגע, יש כל מלא.
ניקול, ניקול, שבי, שבי. נבוש קצת הצידה. Thank you.
יאללה, עכשיו שתיכן. עכשיו אפשר את המיקרופון שלי. אמא, אולי שאתה מיקרופון. אורלי, בבקשה. חברות שלך. אני לא שומע. כרמית, אני לא שומע. ניקול, ניקול. תמיד, איפה אני צריכה? תמיד, רומי? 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 רומי, תתרפי פיצה. תתקרבו אחד לשני. חכי רגע, לאן? חזק, הוא היה רגע בוח.
אילי, תספרי לי מי זה. תשבי. כדור חוץ. היה חוץ. שלנו. עוד שלא צילמתי אותו נושן. טוב, כרמית, טוב, כרמית, כן. בסדר? ילדה קיבלה פה. או, הנה היא הגיעה. השדרנית. תביאי, שדרנית.
תביא שעוד לא נשא נשא, קרי. יש גם את שרומי. לא. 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 הכדור עכשיו יותר. שימו לב, שלום, ברוכים הבאים למשחק העונה. ביתה חופשית של רומי, נחום. האם היא תצליח לפגוע בכדור או שהיא מפספסת? רגע, יש מישהו עובר? שנייה רגע. רומי, שנייה, מישהו עובר? יאללה, רומי. יאללה. רגע, שנייה, היא מתכוננת, היא מתארגנת, היא נראית לך תורת מוטיבציה, ביתה כל כך חזקה שנים לא ראיתי. נכון, מתכוננת. עשר רואי, הגנה עשר רואי. נסיב, אנחנו מתחילים. יפה, הכדור אצל רואי, תגידי. הכדור אצל כרמית. הכדור אצל כרמית. כרמית מאבדת כרגיל את הכדור. כרמית לא באה למשחק היום. היא קצת עייפה, והיא אומרת שבלי המגן ברך. אין מגן. אין מגן ברך, תירוצים. איזה ברך? כדור אצל במיה, מוסר לבת של במיה, מחזירה לבמיה. הבמיה אימא שומרת טוב, ובמיה אימא עם הכדור. מעבדת כרגיל. אני חשבתי שאתה משחק פה לבד. שחקן נוער, היא חוטפת לך, רומי. איך מתאים לך בשמשון? זה הדבר היחידי שאתם עושות, הגנה. לא ראיתי איזה השחלה פה היום.
ביי.